שנה 43, חודש 10. יום שלום. תמיד נפל בזה. תן לו לדבר, הוא אמור לסיים את זה ואז דוחפים אותו, לא לפני. אוקיי, לא אמרת לי. עכשיו, לא רוגע דבר. ביי, זהו, מרגיש יותר טוב טיבלס. ברוכים הבאים לדיברסיטי 3. היום אני פה עם דוד טובו. היום אני פה עם אחד והיחיד, דבי טובוף ממגה נורם. היום אנחנו הולכים לנסות את הברנד החדש, הצבע האדום, שזה הפאזל. היום אנחנו הולכים לנסות פאזלים. היי, יש לנו פה פאזל ראשון. פאזל, אנחנו צריכים שהכל יהיה צבע אחד, נכון? הנה, שימו לב. למה אתה חושב ככה? לא, יש לך שמה, סתכל. יש לך שמה, לפי הבלוקים. אוקיי, אז רגע, אוקיי, הפריזמרין, אחר כך פמפקין. אחרי זה, זה, אחרי זה שחור. לא, לא, אתה מתחיל משמאל לימין. אחרי זה לבן, ואז ארמור, נכון? ככה? ואז ארמור, כן, זה אמור לעבוד. או שזה הפוך, נראה לי, זה הצבע של ארמור הראשון, לא? אוקיי, ארמור לבן. טוב, לבדוק באינטרנט. לא, די עם האינטרנט. לא, בודקים באינטרנט. אז איך אתם מתכננים לעשות את זה? אנחנו נעשה צ'יטים, זה יותר טוב. מה? לא, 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 צ'יטים זה לא יותר טוב. נעשה גיימוד ונגיע לשם, מה הבעיה? לא, זה לא יותר טוב. רגע, אבל רגע, יש לנו שתי בלוקים ורודים. שתיים. נכון, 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 רק עכשיו קלטתי את זה, נכון. שתיים, ארבע, אחד, שלוש, ארבע. רגע, ארבע, ארבע זה הכתום. לפי הכמות בלוקים. אז רגע, אחד. רגע, אני שם פייספאם. שלוש זה לבן. אני שם מים של פייספאם על המסך. זהו. אוקיי, עשית את זה לפי הסדר שהם ביקשו. רגע, לא, זה חמש. אז רגע, סליחה, התבלבלתי פה בסדר, סליחה. הנה! אוי, החבר שלך זוהר, החבר שלך זוהר. היי, זה יוסי! מה זה, זה מזכיר לי את טלוס פרינסיפל. מה זה, יוסי פתח לנו את הדרך. אוקיי, תמהרו לפני שזה ייגמר. יוסי, תודה. מה תמהרו, פתח גשק. אתם מבינים חבר? אוי, זה רדסטון, זה נראה כאילו טיטו בנה איזה, יאללה. אני גאון! אוקיי, יאללה, קדימה. אני, לא, לא דוד. אני, אתה לא בא איתנו. זה לא משגר אותו, איזה משגר? מה? זה לא שיגר. אנחנו צריכים לעמוד כל הזה ביחד. הוא רוצה שתף פעולה, נו. אוקיי, מה זה? אוקיי, פאזל ראשון, רוצים לצאת? לא, אנחנו לא רוצים לצאת, לא, אנחנו לא רוצים לצאת, אוקיי. זה מזכיר לי את הראשון, אתם יודעים את ה... כן, אני תמיד שנאתי את הפאזל, נדמה לי שאני פשוט בדקתי תשובות מהאינטרנט. כתום. מה זה? זה לא פאזלים, זה איך קורה? זה משחק הזה, שחור, אבל זה לא ליבר צבעים פרנדלי. למה כל מיני צבעים? רגע, שחור... רגע, חבר'ה, תשמעו לי את הסרט, כתום. שחור, סגול, לבן, כחול, כתום. אוקיי, אני אסתדר. שחור. אוקיי, אני לא אסתדר. אני זוכר. שחור, סגול. סגול. שחור, סגול, לבן, כחול. כחול. כתום. ירוק? זה כתום? לא יודע. ירוק, כתום. אז ייתנו ליבר צבעים לעשות את זה. לא, זה כתום? ירוק. לא, זה נפסת ירוק. זה כתום ירוק. חשבתי שאני ליבר צבעים. הדרך ראי לחיצות קדימה. תקשיבו, בוא נעשה דבר כזה, תסתכלו על התשע הריבועים האלה, אוקיי? עכשיו תסתכלו על המקלד שלכם. מה? תגידו לי לפי המספר שכתוב שם. לא! אז זה 1, 9, 5, 3, 8. הוא רוצה שכאילו כל משבצת את המספר. לא, נו. זה המקלד שלך, ואז כאילו ככה תוכל להגיד לי זה. זה אותו הדבר, זה אותו דבר. שחור, סגול, לבן. אחר כך זה שחור, סגול, לבן, כחול. אני רושם. טוב. נדמה לי שירוק, אני לא זוכר. אני רשמתי, נו, אבל למה אתם לא הולכים לפי מה שאני רושם? אוקיי, עכשיו שחור. אחד, תשע, חמש. זה צ'יטים? אני חושב צ'יטים, זה לא צ'יטים, נכון? זהו? בטח שזה. הצלחנו? הצלחנו. היי, אנחנו גאונים. חז על הכפתור. מה זה? מה זה? אוי, לא. בבקשה תגידו שזה משחק הזיכרון עוד פעם. די עם הזיכרונות. אני לא זוכר את זה. זה פאזל או שזה משחק הזיכרון, אני לא מבין. או, מה זה? יש פה ארנב. איך ארנב? איך הגעת לפה? ארנבי, מה אתה עושה? אוי, לא, זה לא ארנבי, זה אח שלו. זה ארנבי, הוא עצמני, תראה, הוא לא שילמת לו. רגע, מה? אוקיי, אז רגע, צהוב. זה משחק כזה לשלב בין ה... הבנתי. אז למעלה בצד שמאל זה ארנב, אתה צריך ליצור את הארנב פה. אוי, לא, זה... אוקיי, תמשיך, אנחנו נגיע לזה. אני אחראי לצד הזה. אוקיי. אתה תזכור את הצד שלך. אתה חייב לזכור את זה לפי הראש, זה קשה. אחי, יש פה כל כך הרבה סיכויים, זה לא נורמלי. לפי הסדר אני אומר, כאילו. יו, בסוף. ארנב זה... אחד. אוקיי, הצלחנו אחד זה? זהו, הצלחנו אחד. אוכל לנסות, קדימה. אני שם זומבי. מה? כמעט. רוב? או, לא, אוקיי, זה עובד, אוקיי, אז... אצלי זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 3, 8. אוקיי, תשים משהו.
מושרום. לא, אוקיי, זה למה? גם עובד. לא. פיגמנט, פיגמנט, זה ארבע אצלי, זה ארבע אצלי. רגע, נדמה לי שזה ארבע, אני לא בטוח. לא זוכר מה לחצתי אצלי. קדימה, תמשיך, תמשיך. אוי, לא, איך אני אזכור את זה בדיוק? זהו, מתנו. רגע, אז 1-12, נכון בשבילך? 1, אוי, שיט, זה שני. זה השתנה. אוי, לא, אוי, לא. אנחנו הכי לא נצא מזה. דף ונייר, דף ונייר. אוקיי, דוד, יש לך דף ונייר. לא, הידרדרנו לדף ונייר. דוד, זה דף ונייר דחוף. רגע, אני מוציא דף ונייר. טוב חבר'ה, ואנחנו גאונים של זיכרון, לא היינו צריכים בכלל דף ונייר, אנחנו זוכרים הכל בעל פה. תראו, תראו, נכון. תביא משהו, תביא משהו. קריפר, לא, איפה קריפר? רגע, שנייה, תתן לי להפעיל את הזיכרון. שורה שנייה, שורה שנייה אחרון? שנייה שנייה אחרון. כן, בטח, מה, אני גם זוכר. לא, כל הגלם, איך זכרת, נו? זה כאילו רשמת זה על דף. אבל זה לא, זה הזיכרון. כל פעם שאתה מנחש נכון אגב, אז זה מתמלא לך. כן, ראיתי, זה מלא חיים, אוקיי. יאללה, תים להסתן עוד אחד, בוא נראה. סנאומן, סנאומן זה הראשון אצלי, נכון? סנאומן? איש אלה, כן. אופה, איך אני זוכר, אה? הפעם באמת זה היה בזיכרון, אבל... אבל זה היחיד שאני זוכר, הראשון. יאללה, תים להסתן עוד אחד. יאללה, פרת פטריות. נו, איפה זה פרה? בוא נראה אותך, נו. תחמשי אצלך. טוב, יאללה, צחק אתה, אני אסתכל מהצד. תראה את זה, יכולים עכשיו ללכת רנדומלית, זה ממש משנה, אנחנו לא נפסיד. נכון, אבל... אבל איך שאתה מכיר אותנו, אנחנו נפסיד. זומבי. הופה. רגע, אני רוצה לעשות את האחרון. עכשיו אנחנו טועים איכשהו, סגן. כן. עכשיו אחד אנחנו טועים. פתאום זה השרת קורס. רגע, לפני שאתה עושה את האחרון. כן. לפני שאתה עושה, אני רק רוצה להגיד לכם חברים, אל תרמו בחיים כמו שאנחנו לא עשינו. מה זה? זה הדף שאתה יצא עם הפה. אוקיי, למות. אוי, מאוהבות. יאללה, עברנו את זה. שונאי פאזלים של זיכרון, אני מעדיף פרקור. פתחו לי, פתחו לי, תנו לי לצאת. טוב, יש מצד, אוקיי. או, מוזיקה, אתה טוב בזה, דוד, יאללה. שמעתי טין, טין, טין. אנחנו צריכים אולי לעמוד איפה שזה צפצף, אז... לא, לא, דוד, צד שני, צד שני. זה צפצף בכל מקום. מה? נראה לי. לא יודע, אני ניחשתי. יש שופרים, אה? זה אייטם. יש פה אייטמים. לפי הסאונדים, שמעתי חיות, אבל... אני אגביר את הסאונד, כי אני לא שומע כלום. אתה צריך לשים בהופר, אתה צריך לשים בהופר, לפי ה... זה הרצף שהיה שם. הנה, פרה, פרה. איפה אתה שומע? אני לא שומע כלום. אם אתה מתקרב לזה, אתה שומע את זה. הטלף. שמעתי הטלף וחמור, אז אני שם את שתי אלה. אני שמעתי סאונד, אני שמעתי זה. רגע, ניחשת. מה? לא, אבל... מי לא ניחש? מי לא ניחש? אני לא זרקתי כלום. שמתי שתי ביצים, אני לא יודע... בואו נעשה זה, בואו נעשה טסט אחר, יש שם עוד אחד שאנחנו לא עברנו, בואו נעשה אותו לבינתיים. מה, יש עוד זה? טוב, בואו נעשה את זה לבינתיים. יש גם את זה, אני לא מאמין. בואו נעשה את זה, אין לי שם מוזג לעשות את המוזיק דיסק. טוב, פרשנו מהקודם, יאללה, עברנו לאחד אחר. שמי היה הרעיון המטומטם הזה לבחור פאזל? אתם קיבלתם את הנדרסטור? כאילו שזה רק אני. לא, זה רק אתה. אתה פותר את זה לבד, יאללה. אתה צריך לצייר לכתוב צו טוטובוף. זה הזה שצריך שהכל ידלק. הנה, מופיע פה בלוק לרגע, אתם לא רואים? הנה, הצלחתי. מה? דוד, הרסת את זה. מה אני? זה נראה שנועם סוג של עושה את זה. נראה לי הבנתי, אתה פשוט עושה כאילו את הפאזלים, זה הכל. לא הבנתי, המופיע שם למעלה. וככה מאלתרים עד שמצליחים משהו. הנה, והנה, שניים אחרונים בצד הזה, קדימה. הנה, יופי, מצוין. תכנס על הכפתור, אולי זה יעזור, תלחץ. לא מטור, שזה יפס. יש לך עוד אופציות? זה לא מאפס. אוקיי, זה פשוט שינה לי את ה... אני די בטוח שזה לא מה שצריך לעשות. 2 hours later. אנחנו עוצרים את השידור כדי לדווח שטימבלס פתר את הפאזל המטומטם הזה. טימבלס, ספר לו, איך עשית את זה? אני לא יודע. אוקיי, חברים וחברות, אז אחרי קאט מגניב שבכלל לא עבר יום ביניהם. שבכלל לא עברו 24 שעות מאז, אנחנו פתרנו את הקטע הזה, עכשיו הרעיון הוא זה שאנחנו היינו נוגעים בנקודה רנדומלית נגיד פה, ואז יראו לנו בצד השני מלמעלה איך אנחנו פותרים את זה, אנחנו צריכים לזכור את זה ולעשות את זה. אז פתחנו את הפאזל פה, שפתרתי מחוץ למצלמה כי זה לא היה פמילי פרנדלי, בוא נמשיך. אוקיי. לא סתם, זה המשחקים האלה, אתה מכיר שאתה לוחץ על כפתור, ואז כל המסביב או נדלקים או נכווים לפי המצב שלהם? לא, בוא נמשיך. אז רגע, יש פה את זה, אתם כבר קיבלתם פסילה אחת. אוקיי, וזה הפאזל הבא, רגע, יש לנו את הזים הצלילים עדיין, בוא נפתור אותו. אז כן, בואו, אנחנו הבנו, לפי מה שאני הבנתי, זה כבר, הקטע עם הצלילים כבר יותר ברור. אני העתקתי כלומר, עליתי על זה לבד, שברגע שאתה עומד על הופר... אז כל הופר ספציפי אתה שומע סאונד. אז בוא נעשה דבר כזה, כל אחד לוקח תיבה ומתאים את זה לזה. נגיד בוא אני שומע כבשה. לא לא לא, שמישהו אחד עם אייטמים, תיקח את כל האייטמים, נועם נגיד, תיקח את כל האייטמים. טוב, בוא ניקח את זה. רגע, אם אני שם פה כבשה ואני שומע כבשה, אז אני שם את הכבשה? בדיוק, כן.
אתה רואה? כל הכבוד. עכשיו בוא ניתן לנועם לקחת את כל האייטמים רגע. עכשיו כל אחד יגיד לנועם כאילו על מה הוא עומד. אוקיי, זה סטול, זה סטול. הסאונד הזה פה זה סטול, זה המיוזיק דיסק סטול. סטול, סטול, לא הסגול. זה נוטבלוק. בטח, אני זוכר את כל הדיסקים בעל פה. מה? לא דיסק, נוטבלוק. שמתי נוטבלוק, אולי שמתי נוטבלוק. טוב, בואו פשוט, בואו פשוט, פשוט תקחו את האייטם שאתם צריכים וזהו, בזה זה נגמר, כל אחד שעשה את זה בנפרד. 2,000 years later. אוקיי, אוקיי, הגענו לשלב של הדיסקים, תנו לי להיעזר באתר האהוב עליי, הוויקי של מיינקראפט. לא יכול להיות, יש לי פרה בעד. הנה, פה זה פרה, מי שם דיסק, הלו? טימבלס, למה אמרת? זה מלוהי, זה מלוהי. רגע, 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 תן לי לבדוק. מלוהי זה שחור, לא מלוהי. טוב, יש לנו רק דרך אחת לגלות, אתם מוכנים? רגע, רגע, לא. כן, מלוהי זה הזה. זה מלוהי, אוקיי? אז זה קט. אז נשאר זה? אוקיי, יש לנו? יש לנו, אנחנו נגענים. תאפס את זה, לאפס מהר. יש, עבר לנו. אוי, נו, אתה בא שחמט? אוי לא, זה קרפטינג טייבל, וואו, רגע, אנחנו עושים משהו כאלה, ליצור פה משהו בקרפטינג טייבל, אתה רואה? אה, אישית, קרפטינג טייבל? למה אנחנו מפלצות? אוקיי, ספר לנו בבקשה, דוד, איך אנחנו פותחים את הפאזל. אוקיי, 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 עליתי על זה, עליתי על זה, צריך... אופה, פה אחריי, אתה רואה? אז צריך להחזיק את האמרלד, לא, אתה צריך להחזיק את האמרלד ואז להזיז אותו. לא, אבל צריך לעשות דיימונד בוטס. איך אני עושה דיימונד בלוטס בלי לשחרר? לא, לא, זה לא קרפטינג, פשוט זה. כן, כן, הנה, זה דיימונד בוטס. כן, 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 זה נראה, הוא צודק. רגע, יש לי רן. מה, פשוט למלא את הכל? אתם לא יכולים לעשות דיימונד בוטס. יש לי רן, יש לי רן, רגע, רגע. אתם לא יכולים, בשקעה שאתם לא מחזיקים דיימונד בוטס. לא, לא, אתה צריך לעמוד על זה, נעם. אז איך אני... נעם, נעם, תפלת אותו, נעם, רק תבין את זה, נעם. אתה צריך גם ללכת ישר. לא, נעם, שאתה עומד על הזכוכית. יופי, כן. לא להרוג אותו? זר, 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 הוא בא אליך. אם אתה דורך אחורה, נראה לי... זה מתאפס? הלו, אוקיי. אני די בטוח שצריך לעשות דיימונד בוטס. אני חושב שאתם צריכים פשוט לסמן את הכל. נעם, תעשה לי קפוץ, קופץ. יאללה. או, תראו, אז זה כל הקטע. או, הבנתי. לא, לא, ראיתי אותה. תעשה את הרגע, טימבלס, בוא. אוקיי, סבבה. אשים לב. הנה, אני יכול להדגים. בבקשה, הנה, יש לנו פה את הזומבי הנחמד הזה. אוקיי, זר ממנו. אני נזהר מאוד מאוד ממנו. שים לב. מה הוא הופך? הזומבי הופך את זה לגלאס, כאילו? שים לב, עכשיו אתה רואה סימנתי, נגיד, את הדיימונד, ואז, בשנייה שהוא נוגע בזה, אוקיי, אז ככה עושים בוץ. אוקיי, אתה צריך לעשות בוץ אז. שידרח, כן, בדיוק. את שתי אמצע. אוקיי, אוקיי, טימבלס, יש לך את זה. אני מאמין בך, טימבלס. פלסטר, מה, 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 מה? זהו? עשינו את זה. או, זה עשה סאונד כזה. או. בוינג. אוקיי, את אחד עשינו. עכשיו צריך ללחוץ עוד פעם, נראה לי? עשינו אחד, אז אני מייחש שצריך ללחוץ עוד פעם. אוקיי. או, עכשיו כובע. אוקיי, עכשיו אתה שולט. כובע, אוקיי, כובע זה דווקא בסדר. זה לא כזה נורא. פשוט תרוץ על זה, פשוט תרוץ על זה. אוקיי, אז אני צריך לפני שהוא יפוך את זה. או, דו, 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 דו. הנה, יש לך את זה. אה, לא, זה הפוך, זה הפוך, זה הפוך. לא, זה לא קשור. כן, זה הפוך, זה לפי הסדר. פה זה הקדימה שלו. אוי, לא, אנחנו צריכים לעשות את זה ברצף. אה, זה יתאפס? לא. אה, שיט. כן, זה יתאפס. לא, לא מההתחלה. אז רגע, תן לי, תן לי, אני אעשה את הבוץ. רגע, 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 תן לי, אוקיי, תאפס, תאפס. אוקיי, אז השיטה שלי היא כזאת. אוקיי, עשינו נעליים, כובע מכנס, עכשיו הוא יבקש צ'ס פלייט. איך אני עושה צ'ס פלייט? ואז מה, רגע, יש עוד אחד אחרי זה. צ'ס פלייט זה, וואי, זה קשה. תביא אותו חזרה, תביא אותו חזרה למעלה, למעלה, למעלה. אש! לא, אוי, לא, אוי, סליחה, זו הופעה שלה שלי, 100%, סליחה. רגע, תתן לו שיבוא אליך. שיבוא אליך, ואז תרוץ, כן, תרוץ, סליחה. עכשיו, טימבלס, רוץ, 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 חייך, רוץ. אופה, צ'ס פלייט. אופה. רגע, מה האחרון? עוד אחד, אוי, לא. יש עוד אחד אחרון, כן. עכשיו זה הכל ביחד. בטח זה יהיה חרב כזה. הכל ביחד. איך חרב? למה אתם מתעללים בי? אוקיי, זה בלוק, בלוק. וואי, זה אכזרי. זה אכזרי, זו לא המילה, דוד. אוקיי, אתה צריך להשאיר אותו באמצע, זה לא כזה... לא, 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 לא! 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 זה מפס הנוק! לא, נפס הכל, לא! טוב, אנחנו נחזור אליכם אחרי שנסתכן את הכל. יאללה, אנחנו בבלוק עוד פעם. פעם 500 גלידה. זה היה לו ליפול טימבלסט. אתה שושו. לא ליפול טימבלסט. וואי, קשה פה. שיהיה בקצה ואז תרוץ. אוקיי, עכשיו רוץ, רוץ. אופה, עשינו את זה? היי, הצלחנו. הצלחנו. חברים וחברות. אני הצלחתי את זה, יאללה. יש? עוד פאזל, רגע, יש לנו עוד פאזל שמה שפתחנו, בואו נלך לעוד. יש את הפאזל הקל, בואו נעשה את הפאזל הקל. בואו נלך לפאזל הקל. אתם עושים מפה ואני צופה בכם, אוקיי? ואז שיהיה אחד קשה, אתה תעשה אותה, ואנחנו נצפה, בסדר? לא, אתם עושים את כל השאר. אני עברתי את זה לבד. מה זאת אומרת, אני עברתי את זה, אני עברתי את הקראפטים. אני עברתי את זה.
אתה הבאת פופקורן בזמן הזה. אוקיי, אז מה הפאזל הזה בעצם? אני לא יודע. יש לנו חיות, צריך להאכיל אותם, אני די בטוח. נראה לי שזה אוכל את זה, נראה לי. רגע, מה? לא, לא אוכל וויט, אתה וויט לכל. וויט תביא לפרה. רגע, יש פה אופר, למה יש אופר? מה זה? זה מאפס? אוקיי, הרגתי את כולם. מה עשית? הרגתי את הרגע, אוקיי. אז פשוט תביאו כל דבר שמאכיל. אני חושב ש... להביא להם או לזרוק לאופר? להופר, להופר אבל בסדר. בסדר, הנה, רשום אפילו אייטם אורדר בהופר. אה, קודם החזיר כאילו? כן. קודם כל החזיר, מה הוא אוכל? לפי מה שידוע לי הוא אוכל קרות. אין קרות, יש ביטרוט. אז תשים ביטרוט. ביטרוט נראה לי הפנטוקי אוכל. מקסימום נשנה את זה מאוחר יותר, בכל מקרה. לא נראה לי. לא, הטוקי אוכל את הזה, את הסיץ, אני חושב שזה די ברור. לא נראה לי זה מה שצריך לעשות. אתה, אני, אוקיי, אוקיי, תביא לי את זה, תביא לי את האייטם הזה, תביא לי את האייטם הזה. כל אני עושה בבית הזה. לא נראה לי הבנת, טימבלס. אתה לא הבנת. טוב, זה הכל מצולם, מקסימום תצא בסרטון, אני בטוח שלא אגידו לך כלום. כן, אותה. יש מה? מה דפק, זה לא מאכלים. הנה, עשיתי, הנה, כי עשיתי את זה נכון. עכשיו, מה הם צריכים? רק לא יוטיוברים, רק לא יוטיוברים. אני לא יודע מה הוא רוצה, להתאים לפי הצבע שלהם או משהו? אני לא יודע. תנסה לפי הצבע, זה נראה לי הכי הגיוני. תראה לי איך... אין לי שמש מושג, איך אני אמור להחליט מה מהמתים? אין לי שמש מושג, אין לי מה להחליט. נחש, מקסימום נתפסד. ניחשתי, יאללה, קדימה. רגע, זה הניחוש שלך? תחצה הכפתור. תחצה אותה, אני לא רוצה לקחת אחריות. מה שעומד פה. אוקיי, טיבלסט, התגלה אליי מלאך. לבואה. ואמר לי שהסדר הוא בוקשלף. אוקיי, אז הוא אוהב בוקשלף, סבבה. בלוק של הים כזה, איך קוראים לו? הקייק כזה? פריזמרין. פריזמרין. אחרי זה הלבן, הזה הלבן. נו, זה לפי השמות. אולי זה לפי... רגע, לא, זה לא לפי השמות. איך בוקשלף זה אפור? זה אפור? אני רואה איזה חום. אוקיי, אולי תעביר צבעים, דוד? אז אני רואה אפור חום? לא נראה לי. אולי אתה... רגע, וזה בכלל סגול. פריזמרין זה ירוק. לי זה נשמע הגיוני, לא יודע. טוב, בכל מקרה, אחרי זה, אחרי הלבן, אתה שם את הביקון. כן, זה הגיוני, כי לבן זה לבן. ואחרי זה מגמה בלוק. אופה, איך ידעתי? אני ידעתי, אני ידע הכל. יאללה, קדימה. עכשיו רגע, מה ההיגיון פה? לא יודע, נועם אוסף את הבלוקים. וואו, רגע, מה הבלוקים, נועם? למה לא השארת אותם? רגע, ראשים של חיות. רגע, שגע. אוקיי. הם עושים ראשים והבלוקים. מה זה? למה יש שם מלא זומבים? רגע, אולי לפי ה... לא, זה לא הגיוני בעצם במחשבה שאני חושב שזה לפי הביומים, אבל ממתי יש ביום של מה זה בכלל? אני לא יודע. זה של המשהו. אבל אין משהו של משהו. אין משהו של משהו או משהו כזה. וגם הקרח, כאילו, אין משהו ספציפי לקרח. כן, ומה פאפקין? איזה מין סוג של ביום זה? אולי זה לפי הסדר שאתה... זה, נגיד אתה מתחיל בתור פלייר, אתה מדרדר לזומבי, אחרי אתה הופך לסקלטון, ואז לווידר סקלטון? אני לא יודע איך אתה הגעת, אני לא יודע איך אתה הגעת ל... זה אבולוציה במיינקראפט, מה, שאתה מת, למה אתה הופך? אני לא יודע איך הגעת להיגיון ההזוי הזה, מר דוד, אבל בשלב הזה כבר בוא ננסה הכל. בוא ננסה. יאללה, אני לוחץ. לא! למה? ההיגיון שלי עד טוב. נו. טוב, אני אתייעץ עם המלאך. או, מלאך גדול. אוקיי, אז אחרי שהמלאך דיבר איתי עוד פעם דרך הוואטסאפ, הוא אמר לי שהסדר זה קריפר זומבי, סקלטון, ווידר סקלטון, פלייר הד. עכשיו, רגע, מה ההיגיון פה? בוא נעשה עכשיו היגיון. אין היגיון, קריפר זה... אין היגיון, זה מלאך המוות, אין היגיון. אין היגיון פה, אוקיי? אז לוחצים. אין היגיון, זה פשוט לפי הסדר שבא לך ב... אני לא אגיד את המילה. אוקיי, אני רוצה את זה, בטח יש פה היגיון לא משנה. כן, כן, יש פה היגיון מה זה... סאפליקס, כן, זה... קיבלת סאפליקס, נכון? אוי, איך זה? מה זה? אוי! זה הרג אותי. מה? טוב, אקח את הסאפלינגס, דוד, דבר עם המלאך. למה אתה... מה? טוב, רגע, שנייה, אני שולח לו, דה. אוקיי, המלאך ענה לי, רגע. הוא אומר שהסדר זה ככה. אני לא יודע למה, הוא לא הסביר לי, אז אני פשוט אסמוך עליו. זה לא המלאך כל הזה מסתנן אותי ולך הוא עונה. או, זהו. חשוב על זה, כן, פנראה זה פעם אחרונה עכשיו. אוקיי, יש לנו פושנס. או, זה טרמינטור. רגע, אני פונה למלאך עוד פעם, רגע. אוקיי, המלאך אומר כך... רגע, בוא ננסה לפחות לזה להשיג היגיון, נדמה לי שזה... הראשון זה טרמינטור, וזה שלוש.
יש לטרמינטור 13 סרטים בכלל? טוטון, טון, טוטון, זה טרמינטור. יש 13 סרטים של טרמינטור, אבל היה עוד אחד באמצע, אז אני לא יודע אם זה קשור או לא. השני, אני חושב שזה, זה אליקסיר אוף גליפריי. גליפריי, הארי פוטר, אבל אני נורא מצטער, הארי פוטר יש יותר מ-7 סרטים, ויש יותר מספר אחד. זה אחד. זה אחד, כן, אז מה ההיגיון פה? כי זה ה-Chosen One. אוי, מה זה? נועם פתר את זה. נועם, זה צבא את זה. זה עזר לנו. זה עזר לנו הינט. או וואו. אז כן יש הינטים פה. אז כן יש הינטים, מסתבר. אז לא צריך את המלאך, יאללה, מלאך לא צריך אותך. לא צריך לך כלום. רגע, עצור הכל. יאללה, יש לנו את זה. איך הצלחתם להשיג את הינטים? מה עשיתם? לא עשינו כלום. אני לא יודע, זה אתה עשית. עשה לבד, עשה לבד. אולי אחרי זה מסוים. זהו, הצלחנו? נדמה לי, רגע. אוקיי, סוף סוף. שונא את המקום. שיט, פזל אחרון. אז יש פה חתול. דיסטרוי. יש אז יש פה חתול וטוקי. צריך לשבור. בוא נהרוג אותם. דיסטרוי. הם צריכים להרוג אחד את השני, נראה לי. רגע, יש פה באנרים עם... אולי צריך לכתוב דיסטרוי. בוא ננסה, תנסה לרשום דיסטרוי. יש פה את האותיות בכלל? אני לא יודע. אין פה מספיק מקום, איפה שמים את הבאנרים? אם אנחנו לא מצליחים תוך כמה דקות, אני פונה למנח. לא, פה, תנסה לשים פה רגע, תנסה לשים פה רגע נום. כן, פלייסטון, אוק ליבס. הנה, פה. אבל רגע, מה ההיגיון פה שזה עוד אחת? זה לא. זה איך קוראים לזה? זה איש תלוי. או, זה כן, זה איש תלוי. אוקיי, אז זה לא די, אוקיי, שימו אותיות רנדומליות בינתיים, זה הדבר הכי טוב שאנחנו יכולים לנחש. דיסטרוי אולי זה קיל? זה, הנה, זה אחד. אי, אוקיי, ניחשנו אי, אוקיי. אלימינייט, דיסטרוי באלימינייט אולי? לא, זה חמישה אותיות. אבל ההינט זה, לא, זה לא חמישה אותיות. זה לפי המנהרות? כן. לא, זה לא דאבליו. אוי שיט, החתול הולך לאכול את הטוקי, נו? תעצור אותו. לא, בטח שלא זי. פי אוקיי, אפ. כן, אקס. אקספלושן. יש לנו זה. סימו. כן, סימס. אס ואסתי. היחיד שהצלחנו. לא סתם, זה לא היחיד. היי, הכלב הופיע. זה הפך לכלב. לא, אל תעלו את החתול. היי, החתול נעלם. היי, הצלחנו. היי, חזרנו לפה. זהו? רגע. נראה לי שיש את זה. אז רגע, זהו, עשינו את כל הפאזל. היי, ישר? יש לזה המשך? אוי שיט, לא! אוי לא, יש לזה המשך! אוי לא! תסתכלו, יש פה אחת, שתיים, שלוש, קורדינייט. One eternity later. יאללה, נשאר לנו אחד אחרון. F3, בטוח זה F3. דיסטרוי, אוקיי, זה מה שראינו קודם, זו אותה מילה. זה אקספלוז'ן, ניצחנו את זה, חברים וחברות. אקספלוז'ן. יאללה, חסר אור, אל תשימו את המילי. נו, שימו את האור, נו. יופי, וניצחנו? אקספלושן! יאה, גיליתי את זה. נפתח לנו פה עוד חדר, אבל יכול להיות שיש... לא, אני גאון, אני אומר לכם, אני גאון, יאללה, קדימה, אחורה, קדימה, נו. תחצו כפתור, תחצו כפתור. תחו לי, תחו לי. לא, יש עוד פאזל. אוי, לא, פאזל אחרון בחביב. בוא נראה, מה כל כפתור עושה? הוא מסובב את זה. רגע, איך אחרון בחביב? היה פה עוד אחד, לא? מה דפק, מה זה? הוא ירה. זה שולקר. אוקיי, לא משנה, זה לא אחרון, זה אחרון, כן, נראה לי. צריך לחבר... אוו, אתם הבנתם את זה, סתכלו. לא? אוקיי, הבנתי. אתם הבנתם את זה? הבנתי, זה... לא מקדם, אה? הנה, הוא קופץ לפה. רגע, הוא הסתובב, מה? רגע, אל תיגעו בזה, רגע. אפשר גם לסובב את זה, אוקיי, לאן הוא יורד לשם עכשיו? נדמה לי הוא פשוט צריך לפגוע בכולם, זה הקטע, אוקיי. אז בואו נעשה את זה ככה שזה יפגע בכולם, סבבה? אז בואו נסובב את זה, רגע, לאן הוא יורד, אבל לא הבנתי לאיזה כיוון יורד, אם אני לוחץ פה, יורד לשם, אוקיי? זה יכול גם באלכסון. אוקיי. באלכסון דווקא עובד לנו טוב, באלכסון עובד לנו טוב דווקא. רגע, כמעט עשינו את זה, מה? איך אתם עשיתם את זה? אני? מה, רגע, מה? מנורות, אוקיי. ידעתי, נו, מה? אז זה הרי ברור מאליו, דוד. כן, הנה, לחצתי. אוקיי, עוד מנורה? היי. רגע, למה זה ירה? רגע, סליחה. לא, למה זה ירה? אתה לחץ. אוקיי, זהו, אחרון. ו... אופה, זהו. אוי, התפוצץ, מה זה? עשינו את זה. הורדנו את הקללה, עכשיו זה קריפר התפוצץ עלינו. תנו לי לצאת מפה, הצילו, תשחרר אותי מפה. זה סיוט. כנראה השתנה משהו בהתחלה כנראה. לא. אנחנו עשינו את כל הפאזלים, 100%? יש לי את הקי הזה, יש לי פאזל קי, אני לא יודע מה עושים איתו. אוי, קיבלתי אקס. או, יש לי גם, רגע. אתה מקבל אייטמים. אוקיי, רגע, תשיג את כל האייטמים. אוקיי. מה זה, למה אני לא קיבלתי כלום? יש לי אמרל. ואז פה אתה מקבל פאזל קי של נוטבלוק. אוקיי, פה לקחתי כבר. כל פאזל קי הוא נותן לך אייטם, וזה... מה? מי החזיר אחורה?
אתה לחץ על הכפתור שהחזיר אותנו אחורה, דוד. אל תגיד שזה עשה ריסטארט. לא. לא, אני לא. לחץ על הכפתור של הקוויקבון, שאני אורג אותך. זה היה נועם. דוד, איך לא מתבייש? לקח לנו 3 שעות לעבור את זה. בוא לפה, רגע, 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 אולי זה שמע, בוא נעם, בוא. היה רשום שם שזה... לא, בוא לפה, יש לך, בוא לפה. לא מאמין, אני קורא, אני שם בכותרת דוד הרס את הפה. לא, לא. דוד הרס הכל. אוי, בבקשה תגיד שזה שמר. לא! לא שמר. טוב, אני אשם פה את הפרק כי רוצה... אוקיי, נמדתי. למה לחצת על הכפתור? רשום שם ריסט פרוגרס. אני לא מאמין. אוקיי, אז חזרנו ו... טוב, אז אחרי שדוד עשה את הפשלה הקודמת ש... עשיתי שם פשלה, עשית את הליחוץ פה? זה הכפתור? כאן הליחוץ? לא, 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 לא. אוקיי, טוב, טוב, טוב. טוב, אז בעיקרון מה שקרה מקודם זה שדוד איפס את כל המפה. אני לא איפסתי כלום, זה התאפס לבד, אני לא יודע מה קרה. עברנו הכל עוד פעם, אבל... נאלצנו לעשות הכל מההתחלה. בגלל שישים אותי, אני פתרתי את הכל לבד, אז... והגענו לשלב הסופי, שעכשיו אנחנו אמורים להחליט מה אנחנו עושים מכאן. כמו שאתם יודעים, בכל שלב שעשינו, קיבלנו אייטם. יאללה, בוא ניקח את האייטם. יאללה, ללחוץ על הכפתור הזה. אני כבר לקחתי את כל האייטמים, אתה יכול לקחת? אני לקחתי. הנה, יש פה את הפאזל קי. כן, לקחת את הפאזל קי. טוב, נו, כסדר, יש לך את כל האייטמים. דבר, לקחנו מכל חדר אייטם, עכשיו מה עושים? עכשיו, מסתבר שלחלק מהאייטמים, שזה זה, יש יכולות מסוימות. אוקיי. לעשות את זה. או. צ'יטים, עושה צ' היית? תקשיב מה זה דוד, זה לא לעניין מה שנועם עושה פה. רגע, זה בפאזל בתוך פאזל? או וואו, תראה, או זה כאילו... אוקיי, אוקיי. וואו, מה זה זור זה כאן? מה זה? ועכשיו הגענו לחדר. יש פה כפתור אבל, רגע, יש פה כפתור. או רגע, פאזל אידיאז ב-IQ מגניט. אני לא לוחץ עליו. סיימון סייז. אני כבר לא לוחץ על כפתורים. יש פה כפתור, שמישהו נחץ עליו. אוקיי, אני נחץ. זה סתם יורש שיקוי. אני לא אה, וואו, מה זה? טופ אוף לובס קיו מגנט, אתה אוהב את קיו מגנט? רגע, פה יש מאחורה, או, הנה, אמרתי לכם. תמיד יש, וואו, אני נופל, הצילו, לא, אני מת. אתה מת? יא, הרג אותי. אוקיי, זה לא הפתרון. מה זה הכפתור הזה פה? מה זה, תפסיקו ללחוץ על הכפתורים. מניסיון, אני... אוקיי, קיבלתי פאזל קי. קיבלת פאזל קי, מצוין, בורחים מכאן. רגע, אבל מה אני עושה איתו? לא, אני אקבל דמג', מה זה? אני לא יודע, אולי תבדוק את היכולות, אולי אתה יכול לעשות עם זה משהו. אולי פה? נכון. לא, לא, אני לא חושב את זה. Don't trust everything. אוקיי. לא, לא, לא. אוקיי, הפכתי את זה בחדרה. רגע, ומה הכפתור הזה עושה? תזכיר לי. זה הביא לי את הפאזל קי. רגע, מה זה עושה? וואו, מה זה? לא. אני לא יודע, אולי אנחנו... רגע, מה זה? הנה. אוקיי. אוקיי, אז רגע, כל חדר. לא היה פה קודם? ללחוץ על הכפתור פה? צריך את... לא, לך... לפי החדר, אוקיי. הספאונר זה פה בצד שמאל. זה כאילו? אה, פה לא קיבלנו כלום, רגע. קיבלנו פומפקין, שימו את הפומפקין. אה, אוקיי, את הפומפקין למעלה, הכי למעלה. כן, פה. טוב, רגע, אני לוקח את מה שיש באמצע, שנייה. זה עם הכפתורים האלה, הם מפסים מפות לפעמים, אני לא יודע. רשום שם, ריסט פרוגרס. אוקיי, אז נשאר לנו, או. לא, לא, הפוך, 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 הפוך. אמרלד פה, ואז כבא זה. לא. היי. או. היי. סלח, מה זה? היי. יו. היי. היי. זה דלת של טיטו. סוף סוף. כן, זה דלת של טיטו. צוץ. אני בטלתי את הכל פעמיים, מגיע לי להיות ראשון. אני רואה את היציאה, פה. היי. זהו? תביא לי את האון. שלום. מה אתה עושה כאן? אוי, זה קיום מגנט, הנה הוא פה. קצת הפוך פה, מה זה? איך אתה עושה את זה? איך עושה את זה שאתה הפוך? וואו, תראו, הפיג הפוך. הכל הפוך. אתה חושב שאתה יכול להיכנס לאיזה חדר שבא לך? חכה, אתה באמת פתרת את הפאזלים? כן. כן? אתה עונה מנה לו. אוקיי, אז אני מנחה שמגיע לכם את הצמר האדום. הנה, קחו אותו. תביא את הצמר. או, דווקא הוא נחמד הקיום מגנט, הוא מביא ישר. תביא לי אותו. אוקיי, ו... שים אותו. אני שם את זה? מי רוצה לקבל דמג' היום? רגע, אני רוצה. כאילו זה כבוד כזה, לקבל דמג' ו... זה פה, זה פה, זה פה, זה פה. רגע, פאק, טוב, אני אעשה איכשהו לאלתר מפה. תמוד מולו. כי אתם מוכנים לזה? רק שתדעו ש... לתוך הפנים שלך, יאללה. הצילו! היי, זה לא עושה כלום. היי... טוב, יופי, נשלמנו עוד אחד. אני אשים פה את הפרק שלקח לנו יומיים לצלם. בגלל דוד. מה, לא, לפתור מחדש לקחת חצי שעה, אל תשקר. אוקיי, אז בקווי שלנו אתם תתנו לייקים, תירשמו לכל הערוצים, תקו בטוויטרים, תשאירו תגובות למטה, בזה נתראה בפרק הבא. יאללה ביי. להרביץ. ביי.